אתם נעצרים על ידי המשטרה ולא יודעים מה עושים? תנשמו עמוק. תחשבו מה אתם עושים לפני כל קבלת החלטה חשובה. תעצרו, תנשמו עמוק, תתבוננו בסביבה, תסיטו את החוקר מהעיקר, תבקשו לשוחח עם עורך הדין, זכרו. כל אמירה שתאמרו תעלה לכם ביוקר ועשויה להפליל אתכם, ובה יעשה שימוש לרעתכם. לכן, שמרו על זכות השתיקה, לא להיות נכבדים עם החוקר. מטרתו לחקור ולהפליל אתכם. מטרתכם לצאת משם ללא פגע. הוא לא חבר שלכם, ואינו רוצה לשתות קפה איתכם. החוקר ינהג במניפולציות, ואתם עלולים ליפול למלכודת הדבש שמכין לכם. זכרו. מטרתו להשמיע לכם אמירות שאמרתם, כאשר חשבתם שהוא לא יעשה בהם שימוש. אל תרבו במילים, כל מילה היא קריטית. תמתינו לעצת עורך הדין שיגיע למקום.